אני, אפשר להיכנס? לא! אני גם... עדן, עדן, אני יכול להיכנס? לא! מה? למה לא? כי זה לא סק גדולים, סק קטנים. אה, זה רק בשביל שניכם? אז אני אכלס סם. אז אני גדול. עדן, ככה. רגע, אפשר... גם אני גדול. אפשר גם להיכנס, בבקשה? לא! לא! אני ננה. זה כיפי. מה זה, סירה יש לכם? תזרו לא ליפול, תחזיקו חזק. הנה, הדברים האלה לא הכי טובים שם. עכשיו לא צריכים יותר את זה. גלו, וואלה, וואלה.